Tema reglare šarot. Lepo reglare. Gdje ima da kaj? Kaj mi mata? Da kog ne osnaj. Kod kod družka bua? Za teb ta snima. Kaj rahok ne osnaj mata? Vete хазе batoh. Ve isirokin in toh bonoh kaj. А как от берег линии на линии? Все басарни отсмотришь, да? Эгрофи. Ванахмольхим кадима. Кмо рафель. Ребята, има аган кадима. Кадим. Ой. Вахор. Шифа, рекамер. Шуф, шифа. Не шифа. Не шифа.
ממשיכה לגלגל בעונות, וכלב מביט מטה חמש נשימות. ראש משוחרר. שלוש. מבט קדימה, נשיפה לכופף ברכיים ובצדים קטנים אנחנו הולכים קדימה לראש המזרח, שאיפה מבט קדימה חצי דרך, נשיפה להוריד ראש ובשאיפה לעלות כך וכך, להשאר בערך שמאל, ידיים קצת קדימה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, קצת בדינמיקה, שאיפה קדימה,
是发了好，数十发，可以吗？那是发了好，数十发，那是发。Регресс на лёдах от ляхов. И дальше обнима. На это тренизра. Цаблану ах, лишахры. Выше их фанах нови. На шифа регенем как обнима. Йоки. И дальше тебе как регенем. Его динамика. Шифа. Кадима. Не шифа, я. Шифа. Не шифа. Шифа. Не шифа. Шифа. Не шифа. Шифа лала, и дальше одна, не шифа, и дальше мара, помогли. Йорик тифай, и хай, штай, йорик тифай, ой, шалош, ава, хама, йорик капут, дальше. Прикаргель, бонот, редик смоль, ве, берах смоль, бади, и хай. Шалош, лишахры, рош. Арба. Камеш. Выбы шифа, лалот. Марбек, либерех. Яд смоль, лимот. Шифа, яд смоль, мали, мяли. Рош. Эхан. Штайн. Шалош. Яд смоль, балахсо. Арба. Хамеш, бешифа лало, по динамика, не шифа. Шифа, берех емин, фуфа, не шифа. Шифа, не шифа. Бе бешифа лало, вирабха драса на вариации штайн, хат. Едаем бумагу вирцваш. Шалош. Ага, на бок. Хамаш. Вышифа. Вы бы на шифа. Листовой вкатима. Лай. Лай. Были авир мешкали рыги. Шифа. На шифа никак. Фокус по накуда, а на лицо. Штайн, лишон. Шалош, вверх давно. И давай сага. Анха. Анха, еще цапи. Анха. Шифа, лицо. Не шифа, на рейде. Рейде в смоль, кладима. И да, на лицо, ты цвао. Прошу, не шухрали, ха? Шейфа, на шейфа, леорит, редик, смоль, ахор. Либо шейфа, лаво, и дарим одна. На шейфа, листопы. Реглаем бумагби, лерит, ле... Акивим бумагби, как элишани. Шейфа, и дарим, лиц дадим. На шейфа, лишалев, эцбаот, мяхуре, агар. Шейфа мабадмале, не шифа, не шахре рош, меха. Штайн, теншон, рош не шухра, шалош, лёля цик рош. Арба, хамеш, бы шейфа лалот, бы не шифа ли шахре, бедай не мутна. Бонот, лиц
сдадим. Вот Чарли Чаплин. Да. А удалим в эцба, в яхот, в лошек. Инга, яков. Хорошо. Асматыла. Дефан, шахре, мат. Апа. Хаме, шейфа, лалот, на шейфа и дали мутна. В мешкали, я регель ямин. Шейфа. Не шейфа, смор. Ямин. Смор. Гав за гуф. Ямин. Смор. Йофи. עכשיו להעביר משקל לרגל ימין ולרדת. לרדת. ידיים מטה. רגל שמאל ישרה. וכמו שאנחנו יורדים. לכבד ברגלים. לאט לאט. לנשום. שאיפה לצמוח, נשיפה ניקח רגל שמאל. יד ימין מעלה שאיפה, נשיפה. כיפוף לצד שמאל. לנשום, להוציא אוויר עד הסוף. בשאיפה לעלות. בנשיפה אנחנו מחליפים ידיים. רגל שמאל מחזיקה ברך ימין. שאיפה יד ימין מעלה. נשיפה ניקח רגל שמאל ביד ימין. איפה שאנחנו מגיעים. אפשר להוריד יד שמאל מטה יותר. נשאיפה לעלות ונשאיפה. יופי. רגל שמאל. ביחד. שאיפה לצמוח. נשאיפה מצח לגרדיים. ולשום. נשאפל. בשאיפה ראש עולה, בנשיפה רגל ימין הצידה. לחבק ברך שמאל. שאיפה יד ימין, נשיפה ניקח בוהן רגל ימין. שאיפה יד שמאל, נשיפה לצד ימין. נשום. בשאיפה אנחנו עולים, בנשיפה מחליפים ידיים. יד ימין מחזיקה רגל שמאל, שאיפה יד שמאל מעלה, נשיפה ניקח רגל ימין. מבט מעלה מעבר לבית השקל שמאל. בשאיפה אנחנו עולים, בנשיפה ברכיים. יופי, שאיפה, נשיפה לשחרר. שלוש, בשאיפה אנחנו עולים. אנחנו עומדים על הברכיים.
передаем, издадим шифа. На шифа регель емин отсюда. Шуф шифа. На шифа нахмурхим. Смоля. Шуфа лаксон. Он ядеркен. Мяль озон смоль. בשאיפה לעלות, בנשיפה כמו שאנחנו, לצד ימי, מרפק אישה, למתוך עצמו. אגב יד, בו מגביל לרצפה. שלוש יפה. ארבע. חמש. בשאיפה ידיים לצדדים, בנשיפה להחליף רגליים. ברך שמאל הצידה. שאיפה לצמו. נשיפה, כפיפה לצד שמאל. ושאיפה לעלות, ידיים במקביל, ונשיפה לצד השני. יופי. ושאיפה לעלות. ונשיפה, רגליים ביחד. לשבת, ידיים. לברכיים. ולסובב לכף. כף היד. ובשאיפה אנחנו שוכבים לצד ימין. רגל ימין כפופה, רגל שמאל ישרה. לכופף דרך שמאל, ניקח בוען רגל שמאל ולמתוח מעלה. לנשום. יופי, לכופף ולשכב עוד יותר. יד שמאל מלפני הבטח הזה, תומכת, לוחצת. עכשיו לכופף ברך שמאל ולהעביר קדימה, למתוח. שוב, לכופף חזק, קרוב לבטן, וביד ימין אנחנו ניקח רגל שמאל או בוען רגל שמאל. היד שמאל נשארת לפנינו ולמתוח. לנשום. יופי, לכופף. ולשכב לצד השני. אותו דבר. לכופף ברך שמאל. נחמה למרפק שמאל. רגל ימין ישרה. לכופף ברך ימין. לקחת פה את רגל ימין וליישר ברך. לנתוח אליה. אפשר לקחת שור רגל, ארבע, חמש, לשחרר, לשכב נמוך יותר. לכופף ברך ימין שוב ולמתוח קדימה, לפני בשמאל, ומקביל לרצפה. יד ימין לפני בטח הזה על הרצפה, סגולה וגומת. יד ימין, כל כף יד ימין על הרצפה. עכשיו אנחנו שוב מופיעים ברך ולוקחים פה שוק ובוען ביד שמאל ולמתוח. יופי, מצוין. אפשר להעביר מעל עלינו, יותר מעל הראש, לכיוון מעל הראש. לשחרר ולשכב
камера ГАИ. Архивим представим. Вэляшер Рош, я работаю в Дане. И Дане. Выписок. Шейфа, родив смоль, мале,